שלום לכולם, שמי תומר. כפי שאתם זוכרים, פעם שעברה אני דיברתי איתכם והראיתי לכם מצגת שלי, מצגת שלי על גיימס על ספורט 2012. היום בחרתי להראות לכם משחק שקניתי אותו, ששמו הוא בעיניי, וגם תבדקו, אתם יכולים לבדוק בהרבה אתרי אינטרנט, וזה משחק מאוד חם בעולם שיש הרבה צפיות עליו ביוטיוב וכולם רוצים לקנות אותו, אני בטוח בזה. המשחק מקס פיינט 3. מקס פיינט 3 הוא משחק מאוד איכותי, באמת משחק עם רזולוציה מהממת. אני ששיחקתי בו, אני חשבתי שכאילו אני משחק במשחק, כאילו אני נמצא בתוך המשחק הזה, רק אם במקום הבנים של מקס ישימו אותי שם, אני חושב שזה אני שם. באמת, זה משחק מדהים שאני התפעלתי ממנו, וגם זה באמת משחק מדהים, כי עד עכשיו לא יצא משחק שרואים אפילו יריות בחזה ורואים את כל הדם ואת הכל, לא יצא משחק הזה עד עכשיו. זה המשחק שאני בוחר בו כמייצג מ-2012 עד 2013. זה משחק מדהים, באמת משחק מדהים, אני באמת ממליץ לכם לקנות אותו. ככה נראית החפיסה. גם החברה רוקסטרייט זאת המייצרת, זאת גם חברה מאוד איכותית, גם יש את אתר האינטרנט שלה, זו חברה מאוד איכותית, הוציאו משחק לאור, מקס פיינט 3, משחק מאוד איכותי, אני מציע לכם לקנות אותו, מקס פיינט 3, משחק מאוד מדהים, אני מציע לכם לקנות אותו, שמי הוא תום, בודק משחקי המחשב 2012-2013. וגם, אם אתם רוצים לדעת איך נראה הרזולוציה ואיך נראה המשחק, שבוע הבא, אני אראה לכם איך שאני משחק במשחק מקס פיינט 3. שבוע הבא, אולי אפילו יש מזל, אולי אני אראה לכם מחר, אתם תבדקו מחר את הסרט ביוטיוב, אתם תראו שנמצא שם מקס פיינט, שאני משחק במשחק מקס פיינט 3. להתראות, שמי תום, בודק משחק על מחשב 2012-2013, להתראות. שלום לכולם, שמי אותו. כפי שאתם זוכרים, פעם שעברה המלצתי לכם על המשחק מקס פיינט 3, ובפעם הבאה שאני אראה לכם את הסרטון הבא שלי, אני אשחק במשחק הזה. אולי עוד שני סרטונים המלצת קנייה, ואחרי זה אני אשחק במשחק מקס פיינט 3, ואחרי זה אני אראה לכם את שאר הסרטונים שאני אשחק בהם. היום רציתי לדבר איתכם על המשחק אסאסינס קריד 3. משחק מדהים, זה משחק שנוצר השנה, משחק שעדיין בקושי הגיע לארץ, זה משחק שעדיין נמצא בחול בחנויות גיימסטופ והרבה חנויות של משחקי מחשב בחול, ועוד מעט אולי עוד כמה שבועות המשחק אסאסינס קריד 3 יגיע לארץ, ואני מציע לכם לקנות אותו. זה משחק מדהים, זה משחק שאני קניתי אותו מחוץ לארץ, וזה גם משחק מדהים, באמת מדהים, אני מציע לכם לקנות אותו. זה משחק מאלף, באמת משחק עם רזולוציה מהממת, זה משחק פשוט, שזה משחק עם חרבות כמובן. נכון, באסאסינס קריד 2 הראו לכם מדובר על זה שהוא נמצא עם חרבות, וזה רק משחק על חרבות. עכשיו דווקא רצו לעשות את הקטע, להתחיל עם הרובים, אז עכשיו יש גם רובים וגם חרבות, וזה משחק עם רזולוציה מדהימה. גם כשאתה משחק בו זה נראה באמת כמו באמיתי, באמת זה משחק שאני באמת ממליץ לכם לקנות אותו. ואני אומר שזה משחק מאוד מאוד מוכשר, כדאי לכם לקנות אותו. גם המשחק הזה מאוד פופולרי, ובחרתי אותו כמייצג משחקי המלחמה מלחמת החרבות, וגם משחק האקשן שממש טוב עד עכשיו, משחק באמת מדהים. אז שמי הוא תום, בודק משחקי המחשב 2012-2013, להתראות. ואני רציתי דווקא גם להראות לכם בפעם הבאה איך אני משחק במשחק אסאסינס קריד 3. להתראות, שמי תום, בודק משחקי המחשב 2012-2013, להתראות.